אחים יקרים, יום שלישי הקרוב, יום הדין של התורה. יום הדין. אנשים רוצים לבוא ולקרוע את התורה. לקרוע את התורה, לקרוע את המצוות, להפוך אותנו לגויים, להפוך אותנו לא יודע למה, להשליט פה את, את מצעדי הגאווה, להשליט פה את כל השטויות והטינופת של העולם. כל יהודי צריך לדעת, אין סיכוי בעולם שאני בא לפה להעיר למישהו בכלל מה להצביע. כולנו מצביעים ש"ס, זה לא שאלה. השאלה היא כמה כל אחד מאיתנו לא מצביע, כמה משפיע. כל טלפון שאתה עושה ואתה מזכה עוד יהודי להצביע ש"ס, תדע לך, כל יהודי שיצביע ש"ס, ואנחנו נראה בעזרת השם יתברך שיהיה קידוש השם גדול, שכל אויבינו יחזו אויבינו ויקלמו. הם יפלו אחורה, הם יפלו אחורה, רבותיי, הם יפלו אחורה, הם לא יאמינו, יגידו, בואי נה, זה לא יאומן. ש"ס הביאה 15 מנדטים, ואני אומר לכם, רבותיי, זה לא רחוק מאיתנו. דעו לכם, יש 45% של קולות שלא רוצים להצביע. מילה אחת אתה אומר להם, אתה משפיע עליהם. חבר'ה, כל אחד מאיתנו מביא איתו עוד 10. אתם יודעים איזה כוח זה? עוד 20, עוד 100. יש לנו את הכוח לעשות את זה. דוד, דוד, לא משנה, את פחד. אני יודע כמה אנשים שאני התקשרתי אליהם, אמרתי לעצמי, אין סיכוי. הרב, אתה יודע מה? אללה, נמאס לי מכולם, מה אתה אומר? זה מצווה? אני מצביע ש"ס. הרב, אתה מבטיח לי עולם הבא? אמרתי לו, כן, יכול להיות גם היום אני אקח אותך. סתם אני צוחק. אני אומר לכם, צריכים לדעת רבותיי, זהו, זהו, זה סוד. תורה, אין דבר כזה בעולם. כמה לא תתרום בחיים שלך, זה לא כמו פתק אחד. כי אתה לא יכול, אין לך כוח לתרום כל כך הרבה כסף. מה שהפתק הזה יעשה בממשלה, אתה לא יכול להילחם. אתה יכול להילחם עם לפיד שלא יעשה כל מיני שטויות בארץ, אתה יכול ללכת להילחם איתם. הנציגים שלנו, הצדיקים האלה, שעומדים ונלחמים במלחמת השם, שלא יחללו את השבתות, שיהיה כוח למקוואות, שיהיה כוח לתורה ויראת שמיים. כל אחד מאיתנו, רבותיי, ידע, תורה בסכנה. הקדוש ברוך הוא צועק לך, רבותיי, תזכרו משפט אחד, בזה אני מסיים. בפרקי אבות כתוב, בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיבטל רצון אחרים מפני רצונך. חשבתי על זה היום ואמרתי ככה, יש לי רצון, אני רוצה להצביע. הימין החדש, הימין הישן, הימין הצולל, הימין הרוקד, הימין הזה, הימין ההוא, הכל בסדר. ריבונו של עולם, אתה לא יודע כמה אני רוצה, אבל אני מבטל את הרצון שלי מפניך. רק שכל ככה, אני אבטל רצון אחרים מפני רצונך. אתם יודעים איזה רצון אחרים? חשבתי על זה היום. כל כוחות הדין יש להם רצון ביום הראש השנה, גידו ריבונו של עולם, זה הרוצים, אנחנו רוצים אותו השנה בלי ראש. עכשיו ראש השנה תוריד לו את הראש, זה לא מגיע לו לחיות. אומר להם הקדוש ברוך הוא, רגע רגע רגע, עצרו שנייה, הוא ביטל רצונו מפני רצוני, אני מבטל רצונכם מפני רצונו. עופו מפה, יגער השם בך, עשתה, איך תמיד לדבר על הבן שלי, זה הצביע שעשירים את התורה. תזכרו מה אני אמרתי לכם, זה פשוט לי. אני לא אומר פה איזה דרשה בשביל להלהיב אתכם, זה מציאות, זה אמת התורה מה שאני אומר לכם. אני אומר את זה ליד אחד, כל אחד ידע. אני אומר לכם, רבותיי, ואני חושב על זה ואני אומר, אם מרן הרב עובדיה יכל לסגור ספר, אני אומר לכם, רבותיי, להרים קיר ששוקל 10 טון, יותר קשה מלהרים את הספר של הגמרא של הרב עובדיה, לסגור לו אותה, את הספר שהוא לומד בו. הרב, בשבילו לצאת מהלימוד זה היה כמו שאתה שם אותו בגיהנום. אם הרב היה סוגר את הספר והולך מעיר לעיר, בגיל כזה מבוגר, ועובר מעיר לעיר לחזק את ישראל שיצביעו ש"ס, אם זה היה אז, בזמנו, שהמצב היה הרבה יותר טוב מבחינת הקטע הזה של החילוניות, היום אם הרב היה רואה מה קורה, אני אומר לכם בהתחייבות, הוא לא היה הולך לישון, הוא היה עובר כל יום, כל היום, בכל הארץ, בלי להפסיק. אני אומר לכם, עד שהוא לא היה בטוח שהוא מביא 30 מנדטים לש"ס, הוא לא היה שותק. ואני יודע מי זה היה הרב עובדיה, האמינו לי, כל חיי הייתי מאחוריו. כל אחד מאיתנו יודע, רבותיי, זה האבא שלנו, אבינו שבשמיים. זה האבא שלנו, הקדוש ברוך הוא. זה האבא שלנו, אבינו הרוחני, זה הרב עובדיה, גדולי ישראל, שהם מורים לנו. אחים יקרים, תדעו, כל גדולי ישראל יוצאים מגדרם, כולם הולכים מעיר לעיר ומקטטים רגליהם, כי המצב מאוד מסוכן. אנשים לא מבינים, רבותיי, זה כבר לא מלחמה על מפלגה זו או אחרת, זה מפלגה על המלחמה על התורה. יהיה תורה או לא יהיה תורה? מי מחליט? אתה, אתם, אנחנו. יהיה תורה או לא יהיה תורה?